בוא נקרא לאלמה, 3, 4, ו... אלמה! אלמה, תראה גם. מי זה שם? מי זה? מי זה? מי זה פה? טוק, טוק, טוק. מי זה? מי זה? מי זה? זה זוהר? זוהר. אלמה, את ראית מה יש פה? מה רואים פה? קטה קטה! לא, לא, ג'וג'ה! תגעתי, תגעתי, ג'וג'ה! תגעתי, חי! וואו! אני אראה לי מות חי! ג'וג'ה! תגעתי, חי! למה תשעת? רוצה לראות?